יואו כס, אני קצת מהסס, תפקס, אין סיכוי שניתפס, אבל מה אם נפשט? יואו כס, אני קצת מהסס, תפקס, אין סיכוי שניתפס, אבל מה אם נפשט? יואו כס, אני קצת מהסס, תפקס, אין סיכוי שניתפס, אבל מה אם נפשט? יואו כס, אני קצת מהסס, תפקס, אין סיכוי שניתפס, אבל מה אם נפשט?